Donc on va enfin faire la prodigieuse tchouva du Noda Yehuda, Siman Nun Dalet. Donc on a un fils du Noda Yehuda qui écrit à son frère. Gamalom raiti achare roi betzlar psachim daf lamed dalet amud bet. Sham ela zichoni letova ma shishalti lefana beyelduti binyan stira divra Mordechai sauf perikama de Shabbat. Evio amagen Avraham וכן פסק הרמה יורדיה סימן ק"ב. לדבר המאורע מתחילת בריאתו, קיל ובטיל אפילו אם הוא דבר שיש לו מתירים. Donc voilà le Mordechai donc en question, donc dans Maseret Shabbat. Alors, דמחוסרים שחיקה מותר לשתות המשקה שזב בשבת, כיוון שנידחו מאתמול, אף על פי שאין שחוקים היטב. עיקר לא מבעיה ענבים שדרכם ברגל והוציא יין ונתנו בחפיף ונתן בהם מים, לקלוט טעם והוא תמת שקוראים גיטובה, מותר למשוך ממנה דרך ברזה, אף על פי שקצת יין מתמצא מהענבים בשבת ומתערב עם המים. דלחתה כרבי ישמעאל, שרי לשתות יין עזב מהענבים שחוקים, שרי דוחים אותם ברגל היטב קודם שיתנו בהם מים, אלא אפילו גיגית מלאה ענבים. ובועטים אותם במקלות, ושואש המים קרוב לחדש עם הענבים בגיגית. והיו מחוסרים דריכה, שאין דרוכים רק מעט, לא ברגל ולא בקורה. גם מאותו גיגית מותר למשוך בברזה בשבת, לשתות. שהרי משכין הרבה יצאו מערב שבת חוץ לענבים בגיגית. Maintenant vient la nekuda très importante. ואפילו יוצא בשבת. אפילו שיוצא קצת יין בשבת מתוך הענבים. מתבטל הוא במשכין של היתר שכבר יצאו מלפני שבת. Mais pourtant c'est d'abord שיש לו מתירים. כל מה שנולד בשבת, כמו ביצה שנולדה בשבת או ביום טוב, שהיא מתערבת אפילו באלף ביצים, אין הבטלה, כי כל דבר שיש לו מתירים אפילו באלף לא בטיל. Ce vin qui sort du raisin le jour de Shabbat, il sera permis après Shabbat. כל דבר שיש לו מתירים אפילו באלף לא בטיל. ולא דמה לדבר שיש לו מתירים שיכול להמתין עד לאחר השבת, ואפילו באלף לא בטיל. דנמילה, מתי אנחנו אומרים שאפילו באלף לא בטיל? כשהאיסור בעין מתחילה ואחר כך נתערב בהיתר במינו. אבל ענה לא נקרו מעולם. Ce vin, ce jus de raisin qui sort Shabbat, il n'a jamais été séparé, individualisé, jamais. Au moment où il se crée, il est déjà en situation de tarovet, de mélange. Lo nikru me'olam, ela me'at me'at shiyotzim mitarvim sham. Im hamashkin shel heter, shiyetzu me'etmol, ואפילו עצים שנשרו מן הדקל מותרים להסיקם ביום טוב, etc., etc. Donc de là on voit que d'abord chez Shlomaterim, bien qu'on dit tout le temps אפילו באלף לא בטיל, פה באתי למה? כי הדבר הזה, בזמן שהוא נולד, הוא היה נולד בתערובת. לא ניכר בפני עצמו מעולם. Donc ça c'est le Mordechai dans Shabbat. Et il dit, ונהפוך הוא בדברי המרדכי עצמו חולין סוף פרק הזרוע, הביא בשם רבנו משולן, הוא פסק כי דבר המעורב בתחילת בריאתו לא שייך בו ביטול כלל. Donc on va voir cet autre Mordechai. Donc tout ça c'est le nom de Rabbeinu Meshulam. Rabbeinu Meshulam. Donc tout ça c'est Rabbeinu Meshulam. Et on en vient à ici. Ubeperek Sheni de Baba Kama. Beyebamot. Amar Rabbi Yoshua. Shirvat zera shel zav metame memasa. Les fichiers efchar belo tirtzuche ziva. Parce que dans le sperme, dans la semence, forcément qu'il y aura quelques petites gouttes de ziva pour celui qui est zav. Et donc ces gouttes ne sont pas mis de batlot et tout le shirvat zera metame memasa. Pourquoi elles ne sont pas mis de batlot, on va voir. Même une yebama qui crache du sang, c'est bon, ça marche. Pourquoi? Parce que certainement qu'il y aura quelques petites gouttes d'eau. Mais elles ne sont pas mises de batlot. Veteima aditanya bizvarim berekata roved Rabbi Yehuda Omer bishem Rabban Gamaliel en dam mevatel dam vein rok mevatel rok.
אבל משמע לכולה על מה דדם מבטל רוק. אם כן החנמי נima אחי. Le dam que crache la yébama va être mevatel le roc. Alors pourquoi on dit que la khalitza est kshera? יש לומר בבבא קמא וביבמות הרי כגון שהוא בעין וניכר המתבטל. וכל דבר שהוא בעין וניכר לא בטיל. הנה מי לקל הממר ביטול ברוב אלא בדבר שהיה ניכר בפני עצמו תחילה ואחר כך נתערב. אבל בדבר שתחילת ביאתו לעולם מעורב כגון בבבא קמא ויבמות לקל הממר דבטיל. Donc là ce sont ces gouttes d'eau. Là aussi, elles n'ont jamais pu être individualisées, séparées. Elles sont nées avec le sang qu'a craché les Yébama. Ces petites gouttes de ziva aussi, elles sont nées elles n'ont jamais pu être individualisées. Et elles sont venues au monde, si on peut dire, dans le mélange avec le Shirfat Zera. Donc, étant donné qu'elles n'ont jamais pu être individualisées, Lo batil berov. Donc c'est vraiment une stira absolument fascinante. Là il dit que tout ce qui vient betarovet lo batil berov. Et là il dit dans l'autre, dans Mordechai de Shabbat, que tout ce qui vient betarovet lo batil. Afilu d'abord chez Shlomatirim. Non. Là il dit que batil. Que afilu d'abord chez Shlomatirim, que d'habitude on dit lo batil. Là on dit batil. Pourquoi? Parce qu'il est venu au monde avec tarovet. Et là il dit que quand ça vient au monde. Là, il dit que quand ça vient au monde Beta Arovet, c'est pas Batel. C'est pas Batel. C'est pour ça qu'on prend en considération les gouttes d'eau dans le crachat du sang de la Yébama. On prend en compte les gouttes de Ziva dans le Shirvat Zera du Zav. C'est pas Batel. Pourquoi? Parce que Trilat Briato Laolam Beta Arovet. Et là, il dit exactement l'inverse. Et quand c'est Nolad Beta Arovet, Batel a fallu d'avoir chez Shlomaterim. Donc c'est vraiment une stira qui est extraordinaire. Donc Naforou, comme dit donc le fils du Nodav Yehuda, Bidivra à Mordechai Atzmo Choulin, sauf Perek Azroa, Evi Beshem Ravenu Meshulam, passa qui d'avoir à Meorav, Metrila Briato, le Cher Bobi tout klal. Shuvra eti Bekartiu Pelti Siman Kouvbet, et Ir Alze, Vanochi Atsair, Haïti Adlo Yatsa le Or Akartiu Pelti. Azeliti Advarim Lifne Maran, donc il a posé la question à son père le Nodav Yehuda. Viu Gamhu Ana ve'amar sheyesh chiluk. Im mevatel lo ukar me'olam bifnei atzmo ura kocho. Levatel davar hameorav mitrilat havayato. Lo ken im mevatel kvar kana lo havaya le'atzmo ומתבטל הוא הבא אחריו נתערב תכף יציאתו לגדר ההוויה, אז דין הוא שיתבטל ביותר, אפילו אם הוא דבר שיש לו מתירים. Donc la différence, donc, dans le cas de Yébama et Shirvat Zera, Yébama qui crache du sang et Shirvat Zera du Zav, le Mevatel, le Shirvat Zera ou le sang, n'a jamais été séparé du Midbatel. C'est-à-dire qu'ils sont venus ensemble, le Midbatel et le Mevatel sont venus ensemble au monde. Donc le crachat de sang avec les gouttes d'eau, le Shirvat Zera avec les gouttes de Ziva, ils sont venus ensemble dans le monde. On n'a jamais pu distinguer le Mevatel du Midbatel. Alors que dans Shabbat, le Mevatel, c'est-à-dire le Yain qui est sorti avant Shabbat, on pouvait bien le distinguer avant Shabbat. Et donc, le Midbatel, il est oui Midbatel. Étant donné que le Midbatel était distingué, était déjà là avant que vienne le Midbatel, donc on dit que c'est oui Midbatel. Étant donné que c'est venu Beta Revet Laolam, c'est oui Midbatel. Afilu b'davar sheyesh lo matirim. Donc maintenant on va voir le tzlach dans les mots. C'est très très court. Alors, donc le tzlach. Alors, שדבר מה המתערב מתחיל בריאתו אינו מבטל. והנה משנה למלך פרק א' מהלכות המשכב. ולדעתי העיקר הוא אם המבטל היה בפני עצמו בעולם, אבל המתבטל לא אכפת לנו, ואדרבה, קיל תפיק שלא היה בעולם. שאפילו דבר שיש לו מתירים בטל, כמבואר באורח חיים סימן שח סעיף ב'. והנה במגן אברהם.
וכבר נשאלתי על זה מבני הרב הגדול ממופלג מושלם מורנו הרב יעקבקה, דרמי הדדי אך די יבמה שרק קדם, שהביא המשנה למלך שם, אך די אור החיים. והשבתי לו שהכל תלוי מה מבטל. אם היה בפני עצמו בעולם, אז חשוב הוא לבטל. ונשאר בחזקתו הראשונה. מה שאין כן, אם מעולם לא היה בפני עצמו. Et au passage, le Rama était possédé comme ce Mordechai dans Maseret Shabbat, puisqu'il dit, il les précise bien dans Siman Koufbeh de manière précise. Il dit que Kol Issour chez Lo Hayanikar Kodem Shinitarev Avim Batel, Afal Pishu d'avoir chez Shomaterim. Donc Mordechai Perikama des Shabbat. Bon, ça c'est la première partie de la Tchouva. On va voir la deuxième partie après. Incham Edivre Atzlach, Svarato Anechona, Mikoratuna. Omlam Lididi, Adain Kesheli, Mishnachet, de Perexain de Kilaim, Amavir Atis Nakouv Bekirem, Mosif, Vemataim Assour. Vikidivra Mordechai, Perikama de Shabbat, Nimagambazi Kamakama Batil, comme Yain Chibegigit, Sharim Batel Ayabifnatsmo, Amid Batel, Mitaremo, Mitriat Briato. אם נפשך לומר כדברי התוספות שם טוב שם בשם ירושלמי, והתוספתא שהוא רק איסור דרבנן וכנסה, הלוא יש"ס דילן חולין קט"ז וכן בפרק כל שעה, בפירוש אמרו שהוא אסור מן התורה והעליף למקרא. אומר מן דן, הנה מקום איתי להקשות מדברי הגמרא שבת. עין בתיתה, אין טובלים ונערות ביומי ניסן משום שמה ירבו הנוטפין על הזוחלים, ואכיל חטא. ביורדיה סימן רש"א. וישתת מרדכי, גם בזה היה ראוי לומר כמה בציל יש, הרי ודאי הזוחלים הקדימו הווייתם והנוטפים לו הוכרו לעצמן מעולם. וכמה יין בענבים, כן ממאים באבים. ואם גם בזה יש דיחוי ולומר דגם פסול הנערות הוא רק משום חששה שמה הוא כולו מקשמים, כמו שכתב התז ביורדיה סימן רש"א. אלא דחזינן לי להראש מסכת עבודה זרה לא נחלה בענה ישוניה דחיקי ותאבס שיטת רבינו תם שם כעתי רב דימי כתב דלא אמרינן כמה בטיל אם לבסוף נתרבה מתבטל כל כך עד שאין המבטל ב-60 אז חוזר וניור. להשתזו נפקא מינה לדינה גם בגיגית מלאה ענבים אם אין בו ביין הקודם לבטלו ב-60 אז אסור. וסתימת לשון השולחן ערוך לא משמע כך. ודאי לא משמע ולא עוד אלא שכתב שכל היין היוצא מענבים מתבטל היין שם. שמשמעתו אפילו הרבה. קרוב הדבר לומר שהשח הרגיש בזה שכתב ביורדיה דין זה ורק טבע אחת שינה לשון ואמר כמעט יין היוצא בשבת. אלא שכל כגוונה מילתה לא היה לו לסתום אלא לפרש. דבר הנוגע להלכה למעשה לחומרה ודוק. ודאי יש בזה מקום מוציא להעריכות דברים ואין כאן מקום להעריך כאילו באתי רק להעיר על דברי צלח במקום אשר נקרא שמי.